אחד הסיורים המקסימים של ירושלים, עם הרבה סיפורים רומנטיים, אזור של מגרש הרוסים, שימו לב לכנסיית השילוש הקדוש, כמו צלצלים כאלה, נאו-ברוק, סגנון מוסקווה, ופה מצד שמאל דוכובניה, זה היום בית משפט, דוכובניה זה המבנה התיאולוגי של מגרש הרוסים, הרי מגרש הרוסים זה התארגן על ידי הצאר אלכסנדר, שהוא דאג לרוסים, היה להם אפילו פרוסקה בולניצה, שזה אומר לחולים רוסי, רופאים, אחיות, עניינים, אז גם תיאולוגיה, גם בהמשך המגרש הרוסי, מחסניה לבנים, לבנים, חסייה לבנות, חסייה כמו בצר סרגי, לנסיכים, לרוזנים, ועוד כהנה וכהנה, אז ככה שגם פה בעיריית ירושלים, כמו שאינכם רואות, אפשר לראות גם את המבנה המרוחק, שהוא גם שייך לקומפלקס של מגרש הרוסים. וחוב יפו, ממש פה מתחתנו, אנחנו בקצה חוב יפו, ובגן דניאל ההיסטורי. גן דניאל, למעשה עד 67, האוטובוסים היו מגיעים של אגד עד לכאן, עוד איזה 50 מטרים, זה הגבול תיקה הרצאה, מסתובבים וחוזרים. זאת אומרת, הצד השני של העיר. אי אפשר לעבור כי זה הלגיון הירדני יושב שם. אז מפה אפשר לצאת למוסרה, שזה ממש מעבר לכביש. אפשר לרדת לנחלת שיבה, חוב הנביאים. או, כל הכל הייתי מתחיל חוב הנביאים, כל סיפורים. סיפורי אהבה, ליעזר בן יהודה, חמדה. איתמר בן אבי, עם לאה בושדיד. היה רופאה. דוקטור קאגן שטיפלה בילדים אפילו ללא כסף וכל מיני סיפורים מקסימים יש שם בטונות אז צינתל מאפי נחמיאס בירושלים תראו איזה יופי